שלום לכם, בני נוער יקרים, אתם שיושבים עכשיו בבתים, אתם שנדבקים אולי לטלוויזיה ורואים את סביב השעון, את המצב בעולם, עם הנגיף המיוחד שלנו שמסתובב, הקורונה שלנו, ומנסים לראות מה עושים במצב החדש, אז בחרתם להיות בשעה הזאת כאן איתי היום, והיום אני רוצה לרגע לקחת אתכם לסיבוב בעולם, ככה בלי מטוס, השמיים סגורים, לראות בני נוער אחרים, ולנסות לראות איך אפשר להפוך את הלימון הזה שנמצא אצלנו בעולם ללימונדה. אז האמת שמה שקרה זה כשהתחלתי לחשוב איך להעביר לכם את בני הנוער, רגע לפני שאנחנו מתעדדים עם בני הנוער שנראה בעולם, אני רוצה לספר לכם על הבטן שלי, על איפה אני הרגשתי בפעם הראשונה, איך הלימון שלי נעשה לימונדה. אני רוצה לקחת אתכם לאתיופיה. באתיופיה נסעתי לטייל בדרום אתיופיה, ושם היו אנשים שפגשו בפעם הראשונה אדם לבן. מה עושים? איך מתעדדים? איך בכלל מגיעים לתקשורת כלשהי? נכנסתי לבית הספר וניסיתי להתיידד. אז כמה דברים למדתי על עצמי. למדתי שקודם כל אני צריכה לדעת יותר על התרבות, על מה קורה שם, להבין יותר. רגע לפני שאני מתייהרת לעשות משהו אחר. וזה אולי יצא בכלל, גם הבנת הקורונה עכשיו, היא הבנה שקודם כל נדע יותר. הדבר השני, להרגיש. להתיידד עם הרגשות שלנו. וזה בסדר גמור להתיידד עם כל דבר. והדבר השלישי, זה ללמוד את השפה. אז תארו לכם, דרום אתיופיה, העיר, העיירה שהייתי בה, ג'ינקה, ושם אנשים יודעים את השפה שלהם בלבד. אז איך בכל זאת אפשר לעשות משהו שיהיה קצת איזשהו סגסוג של קרבה בין אנשים. אז הדבר הנוסף, אולי החשוב ביותר, זה שמצאתי הזדמנות. הזדמנות לעשות מעשה טוב, משהו שאולי יביא לאיזשהו שינוי. אז השעה הזאת תהיה שעה שיקח אתכם דרך טיול, סיבוב בעולם, מהמזרח למערב, מכל מקום, והפגיש אתכם עם בני נוער שעשו שינוי קצת יותר גדול מהדברים מהיזמות המקומית למשהו שבאמת יכול להשפיע לשנים רבות, וזאת ההזדמנות גם שלכם. לפני הכל, הבטחתי דקה מתוך הלימון שלי. שימו לב, מראה לכם סרטון קצר מאוד, שימו לב לתנועות הידיים שלי, להתכוונות שלי, לרצון שלי הגדול, באמת מאוד להתיידד עם המקום. אז הנה, דרום אתיופיה, ג'ינקה. אתם רואים, אחרי מאמצים גדולים מאוד, הם הצליחו לשיר את השיר, If you know, if you happy and you know it, clap your hand. מה שאפשר לעשות עם זה בעצם, זה ללמד טיפה אנגלית, אולי משפט, אולי משהו אחר, והאמת שאפשר היום הכל דרך העולם הווירטואלי שנפתח. גם להגיע למחוזות שלא שמעתם עליהם מעולם. אני קוראת לכם בהתרגשות מנהיגי המחר, אתם מנהיגי המחר העיקרים. אם אתם אופטימיסטים כמוני, חסרי תקנה, זה הזמן שלכם. הזמן שלכם עכשיו ליצור פורמטים אחרים, להסתכל מהבטן ולחשוב על מה הייתם רוצים לשנות בעולם הזה. מה הייתם רוצים לעשות? משהו אחר. כמו שראיתם המודעה, התאריך האחרון להגשת תלונות היה אתמול. ולכן אנחנו יוצאים לדרך. אבל במילים אחרות, בואו תשמעו את הילד הקטן החמוד שאומר את זה במילים מיוחדות אליכם ישר. I think we all need a pep talk. The world needs you, stop being boring. Yeah, you, boring.
Boring is easy. Everybody can be boring. But you're good at that. Life is not a game, people. Life isn't a cereal either. Well, it is a cereal. And if life is a game, aren't we all on the same team? I mean, really, right? I'm on your team. You're my team. This is life, people. You got air coming through your nose. You got heartbeat. That means it's time to do something. A poem. Two roads diverged in the woods, and I took the road less traveled. It hurt, man! Really bad. Rocks, thorns, and glass. My pants broke. Wah! Not cool, Robert Frost. But roads that really were two paths. I want to be in the one that leads to awesome. It's like that dude Journey said, don't stop believing unless you dream sequel. Then you should get a better dream. I think that's how it goes. Get a better dream and keep going. Keep going, keep going, and keep going. Will Michael Jordan have quit? Well, he did quit. No, he retired. Yeah, that's right. He retired. But before that, in high school, what if he quit when he didn't make the team? He would have never made Space Jam. And I love Space Jam. What will be your Space Jam? What will you create will make the world awesome? Nothing if you keep sitting there. That's why I'm talking to you today. This is your time. This is my time. It's our time. We can make every day better for each other. If we're all on the same team, let's start acting like it. We got work to do. We can cry about it or we can dance about it. We were made to be awesome. Let's get out there. I don't know everything. I'm just a kid. But I do know this. So everybody's you to give the world the reason to dance. So get to it. You just need a pep talk. Create something that will make the world awesome. Play ball. טוב, זה גם היה זמן לאימון באנגלית, כי הכתוביות ככה לא עבדו כאן, אבל בסופו של דבר, הילד הזה אמר את שלו, בואו נעשה משהו טוב לעולם. אז אני יודעת, אני רוצה להגיד לכם משהו. אני קוראת כל הזמן על היוזמות שלכם הקטנות והגדולות. נפעמת מהכמות, נפעמת עם מה שאתם עושים, מהסרטונים המדהימים שאתם יוצאים. בכלל, הקורונה שופעת הומור. שופעה דיגיטלית כמובן. זה הזמן לחשוב על העולם בגדול, על משהו שישפיע לשנים כאלה, זוכרים מהבטן? ואתם שתבחרו עכשיו לעשות משהו טוב, זה יהיה בזכותכם. אני רוצה עוד דבר אחד, שלפני שאנחנו נתחיל את המסע ונתנתק לרגע, אני רוצה רק לבקש מכם לחשוב על משפט אחד חשוב מאוד. חברים יקרים, אילוצים מגבירים יצירתיות, ויצירתיות מביאה טוב, מביאה לעולם טוב יותר. אז הנה, מוכנים להתחיל המסע? התחלנו. אני רוצה רגע אחד, נכון, נכון, עוד שנייה אחת תראו, אבל אני רוצה שתשימו רגע בראש שני מושגים שחשוב שנדע אותם. הראשון הוא זולטנות, שאנשים קוראים לו אלטרואיזם, והשני אקטיביזם שכולם מדברים עליהם. אני רוצה שנבחין בין לבין, בעניין אחד קטן, זולטנות זה לעשות משהו טוב למישהו אחר בלי לקבל תמורה. אנחנו מדברים על זה שמסתבר שכשואלים אנשים, אתה יודע מה עשית? איזה דבר גדול עשית? ואנשים שזולטנים, אנשים אלטרואיסטים אומרים, אני עשיתי משהו לעולם? אז עשיתי משהו שכמו כל אחד אחר. ואקטיביזם, אקטיביסטים פשוט סוחפים אחריהם, ארגונים, קבוצות, משפיעים בגדול. אנחנו נביא, אני אביא עכשיו בשעה הזאת, כאלה וכאלה, ואתם תשפטו בעצמכם על האנשים. בואו נתחיל. נתחיל מהמזרח, נתחיל מוייטנאם. וייטנאם היא מדינה מיוחד במינה, באסיה. ושם באסיה, בוייטנאם, החליטו בעיר אחת, בעיר גדולה, בעיר הבירה, בהנוי, החליטו מדצים, ואנשי חברה צעירים החליטו להביא
אל תוך חייהם אנשים שהם תיירים. אני רוצה להראות לכם ללא כל מה שהם עושים אחת לחודש. בטלוויזיה הוויטנמית, עוד רגע תראו. תראו את הטלוויזיה, הם מביאים אל תוך חדר אחד תיירים, בני נוער, אנשים מהיישוב, וביחד הם רוצים לשמר מסורת. איך הם עשו את זה? בפעילות חברתית שתכף תראו אותה. מעבר לפעילות החברתית, התוהה. מה זה תוהה? בואו ננסה לראות ככה, מה יכול להיות, מה זה מצלצל? תוהה, תוי, בדיוק. הם החליטו לשמר את המסורת בעזרת עשיית בובות, שהיו בובות מסורת פעם בוויטנאם. ולכן, בעזרת האנגלית שתיירים מביאים, בעזרת בני הנוער, שככה הם לומדים אנגלית, ביחד הם יוצרים שיתופי פעולה. בשלב הראשון יש חימום, ואחר כך יש בניית הבובות, ובואו רגע נציץ לעולם הזה, שהוא עולם מיוחד במינו, שמי שיצר אותו כל פעם מחדש, כל חודש מחדש, בני הנוער. כמו שאתם רואים, בני הנוער של, הנוי, הוויטנאמים, בני הנוער שבחולצות הלבנות, ואתם רואים שכל התיירים וכל השנים שנמצאים שם, מגלגלים את הפלסטלינה שאנחנו מכירים, לתוך בובות שהם קוראים להם תוהה. אם תגיעו לוויטנאם, ממליצה לכם, תזכרו, פעם בחודש מתקיים אירוע כזה, ושם יחד לומדים ליצור בובות, ליצור שפה משותפת, דיאלוגים, משמרים את המסורת, וגם על הדרך לומדים אנגלית. כן, כן, כמו שאתם רואים, כאן הייתי פשוט, עשינו איזה מין, איזושהי פעילות נחמדה ביחד, וביחד בעצם יצרנו בשנייה וחצי. לא הייתה שפה, לא יודעת וייטנאמית, לא יודעת לדבר שם מעבר לאנגלית שהבאתי איתי, ומעבר לשפת החיבוק. חיבוק וירטואלי היום, אבל בכל זאת שפת החיבוק הייתה שם מאוד מאוד. נמשיך? נמשיך. אנחנו עוברים חד מאוד לברזיל. דרום אמריקה, ברזיל, רנה סילבה. רנה סילבה הוא נער שצמח בריו דה ז'נרו. מי שמכיר את ריו דה ז'נרו יודע שהפבלות נמצאות בתוך העיר. רנה סילבה החליט שהתדמית של העיר והפבלות שהוא גר בהם היא תדמית שמשחירה את, את מקום המגורים שלו. והוא החליט לעשות מעשה טוב, מעשה שיעשה אקטיביסט, שיעשה טוב לא רק לפבלות, אלא בכלל, הוא יופץ בכל מקום, ולכן הוא בעצם, תראו את הגיל, בגיל 11, הוא חיבר בעצם פעם ראשונה משהו, כתב עת, הוא חיבר משהו לעיתון, ובו הוא בעצם צילם וכתב על הדברים המיוחדים והטובים והיפים שיש בפבלות. בסופו של דבר זה נמכר מאוד והפך לעיתון קהילתי והפך להמון המון עותקים, ואני רוצה להראות לכם לרגע אחד את רנה, ממש לרגע אחד, תראו את הפבלות, שימו לב לאיש, רגע, סליחה, אני מתנצלת לרגע, שימו לב לרנה סילבה שנמצא ומתאר לנו את הפבלות. Meu nome é René Silva, eu tenho 24 anos, sou morador daqui do Morro do Adeus, uma das três favelas que formam hoje o Complexo do Alemão. Eu sempre, eu nasci e fui criado aqui dentro da comunidade. Eu só agredi lhe a para que vocês possam ver o... Aqui. René Silva. Meu nome é René Silva, eu tenho 24 anos. במה שהוא יצר, תכף תראו את הפבלות של ברזיל, תראו את העוני, ולמעשה לפעמים אומרים שגם המשטרה לא מגיעה לשם, כיוון שמסוכן מאוד. והמקום הזה של הסכנה ושל הצפיפות הזאת, אפשר לדבר רק פחות טוב. והוא החליט שהוא יוצר משהו טוב למען הקהילה, והנה זה ממש ממש, אפילו שאתם לא מבינים את השפה, תרגישו רגע את המקום שממנו נולד הכל. רנה סילבה. בבקשה, שוב תרגול באנגלית לקטן, אבל הנה הפבלות בגדול. תוכלו לראות כמה הן צפופות, בעצם בית על בית על בית.
עיר האלוהים קוראים לה, והנה רנה שבעצם עושה מעשה ומגייס אליו המון אנשים כדי לעשות משהו טוב. האם אפשר לעשות את זה היום בווירטואלי? בוודאי שכן. במקומות שונים אפשר לקחת לידינו ולהחליט שאנחנו עושים משהו טוב למען הקהילה שלנו. הנה העיתונים שנמכרים בכל מקום, וכיף לראות כמה זה נעשה היום פופולרי מאוד. אנחנו עוברים למדינה אחרת, עוברים לשוודיה. ובשוודיה, מי לא ראה את הילדה החמודה, את הנערה החמודה, בת 16. גרטה משוודיה, שבעצם זוכרים את המשפט שלה, How dare you? היא בעצם החלה את תנועת שביתת האקלים. אז לרגע אחד בואו נראה אותה בשינוי עולם. לא מכירים אותה, היא לא כוכבת אינסטגרם, לא זכתה בשום ריאליטי. זוהי גרטה, והיא באה כדי להפחיד אתכם. My name is Greta Thunberg. I'm 16 years old. I come from Sweden and I want you to panic. את הנאום הזה גרטה טונברג נושאת בפרלמנט האירופי בסטרסבור. בחזות הילדותית שלה היא מצליחה לגרום לעולם להקשיב ולמשבר האקלים לחזור לכותרות. Our house is falling apart and our leaders need to start acting accordingly because at the moment they are not. גרטה שמעה על משבר האקלים בפעם הראשונה כשהייתה בת 8. מאז היא לא מצליחה לשכוח את הזוועות שראתה בתמונות. With up to 200 species becoming extinct every single day. Erosion of fertile topsoil. Deforestation of our great forests. Toxic air pollution. Loss of insects and wildlife. בת 11, גרטה נכנסה לדיכאון וסרבה לדבר. מאוחר יותר הובחנה אצלה תסמונת אספרגר, והיא בעלת הפרעה אובססיבית קומפולסיבית ואילמות סלקטיבית. It makes me different, and being different is a gift, I will say. And it also makes me see things from outside the box. באוגוסט בשנה שעברה, כשחבריה בדיוק עלו לכיתה ט', גרטה החליטה שהיא לא מתכוונת לחזור לבית הספר, ופשוט עמדה יום-יום מול הפרלמנט השוודי עד לבחירות שהתקיימו בספטמבר. מאז היא שובתת בכל יום שישי, אבל הפעם היא לא לבד. בברלין היא שחפה אחרי 25,000 תלמידים שב-15 במרס פשוט החליטו לשבות ולצאת לרחובות. הפגנות דומות היו גם בפריז, בלונדון, בלוס אנג'לס, אבל גם במקסיקו ובהודו. הערכות מדברות על כך שגרטה הצליחה להוציא לרחובות 1,400,000 תלמידים מ-112 מדינות. It just shows that like kids can make a difference and because adults aren't, then maybe you should start listening to the kids because they seem to be smarter than the adults right now. לאחרונה מגזין טיים הכניס אותה לרשימת 100 האנשים המשפיעים בעולם, ויש לכך סיבה. גרטה הצליחה לה... תראו כמה נערה אחת מסוגלת לשנות כל כך הרבה דברים בעולם. הכל מתחיל מהבטן. לדעת, להרגיש, ליצור שינוי. אנחנו עוברים במעבר חד מאוד לפקיסטן. מי לא מכיר את מלאלה? מלאלה יוספזאי. מלאלה שהיום היא גרה מחוץ לפקיסטן, היום היא כבר בוגרת, היא בעצם התחילה את הפעילות שלה בגיל 11. היא התחילה את הפעילות שלה במקום של לדבר לפני העולם ולחלום חלום. החלום שלה שגם נערות ילכו לבית הספר בפקיסטן. הייתה לה שם תמיכה מאביה שאמר, בית ספר לנערות זה דבר חשוב. הוא תמך בה כשהחליטה להסיר את הרעלה
והיא אמרה, לי אין מה להסתיר. היא חוותה ניסיון התנגשות, ובתוך הניסיון התנגשות, היא בעצם, היא הורדמה לשבוע, ואחרי זה עברה שיקום ארוך מאוד, בבית חולים באנגליה, ואחרי הפציעה, נאלצה לעזוב את פקיסטן מטעמי ביטחון אישי. בגיל 17, זכתה מלאלה בפרס נובל לשלום, והפכה מנערה שמעוררת השראה, לזוכה הצעירה ביותר אי פעם בפרס נובל. אז זה מה שהיא רצתה. בסופו של דבר היא ביקשה שנשים ונערות ילכו לבית הספר. הנה הסיפור שלה. קודם לכן ילדה אחרת זכתה לתשומת לב בינלאומית, מלאלה יוסוף זיין מפקיסטן שזכתה בפרס נובל לשלום כשהייתה בת 17. בת 11, אנשי טליבן ניסו להתנקש בחייה מפני שהתעקשה ללכת לבית הספר, אף שארגון הטליבן אסר זאת על בנות. אחר כך הייתה לפעילה למען השכלה לנערות. And when I come to these stages, speak at the UN or give a Nobel Peace Prize speech, I simply ask that the right to learning should be given to every child. I ask for nothing else. מלאלה יוספזאי היא אישה מעניינת במיוחד, והיום, היום היא מפעילה מרחוק קרנות ותרומות למען נערות שכמוה בפקיסטן. אני רוצה להקריא לכם, תקשיבו טוב טוב, על ילדה בת שבע, תחשבו שלשינוי אין גיל. אין גיל, ולכן אני קוראת לכם, בני נוער, בכל הגילאים, בואו תשפיעו. וככה היא ביקשה לעשות, שוב מהבטן. היא זיהתה איזשהו עניין. חברת לגו היקרה, קוראים לי שרלוט, ואני בת שבע. אני אוהבת לגו, אבל אני לא אוהבת את זה שיש יותר אנשי לגו מנשות לגו. היום הלכתי לחנות וראיתי לגו בשני אזורים, האזור הוורוד לבנות והאזור הכחול לבנים. כל מה שהבנות עשו היה לשבת בבית, ללכת לחוף הים, לעשות שופינג, לאף אחת לא הייתה עבודה. אבל הבנים יצאו להרפתקאות, עבדו, הצילו אנשים ואפילו שחו עם קרישים. אני רוצה שתכינו יותר בנות, בנות לגו, ותתנו להם לצאת להרפתקאות ולעשות חיים. בסדר? תודה, שרלוט. תראו דבר אחד קטן, ותראו כמה שהמכתב הקטן הזה התפרסם בכל מקום. והנה, רגע לפני הפסקה, משימה. תראו את התמונה. זוהי מרי גרייס הנרי. היא תושבת ניו יורק, עבר לנו ניו יורק. נחשו מה היוזמה ששינתה פנים לנערות ונשים באזור אפריקה? מה היא עשתה? הרמז בתוך התמונה. אנחנו נצא להפסקה, ואחרי שתחזרו מההפסקה, אנחנו נגלה ביחד, נסו לנחש בינתיים מה עשתה אותה נערה, מגריר גרייס, למען הנערות באפריקה. בבקשה, הרמזים לפניכם. להתראות.
חזרנו. טוב, אני מניחה ומקווה שהיו לכם דיונים מה עושה אותה נערה בת 12, מה עשתה אותה נערה בת 12, מרי גרייס הנרי מניו יורק, שהשפיעה על נערות ונשים באפריקה. אז בואו נראה את התשובה ביחד, ואני מקווה שאתם באזור, ואם לא, אז יכול להיות שאתם כבר בדרך ליוזמה משלכם. הנה התשובה. בגיל 12, מרי גרייס הייתה נחושה בדעתה לשנות את חייהן, את חייה של ילדה אחת בשלב הראשון, באמצעות מימון השכלתה. היא התחילה ללמד את עצמה ליצור סרטי ראש, את הסרטים האלה שאפשר לעשות בכל מקום ופשוט, והיום בבית אתם יכולים לעשות אותם בכמויות ובאלפים, כי באמת זה הדבר שאפשר לעשות אפילו לבד או מול הטלוויזיה. התוכנית שלה הייתה למכור אותם בחנות הספרים של יד בית הספר שלה, תוך שימוש ב-100% ברווחים, כדי לשלוח לילדות שחיות בעוני קיצוני. עד מהרה היא יצרה מספיק כדי לשלוח לאותה ילדה לבית הספר. אבל ילדה ידעה שהיא לא יכולה לעזור, לעצור שם. כל כך הרבה בנות אחרות חיכו גם לזה. והם כאלה שהיו גם צריכות לקבל משהו. אז מרי קרייס ידעה שהמכשול הגדול ביותר לחינוך, שעומד לפני בנות ובנים, כאחד הוא העוני. אותן נערות ונערים, נערות צעירות, עמדו בפני מכשול שקשה להתייחס אליו, אולי בגלל התרבות שלהן, אולי כי ממדינות רבות בעולם, נערות נחשבות לפחות מבנים. אז המשמעות היא שלרוב בנות המסגרות החינוכיות מעדיפות יותר בנים, כמובן שמשפחות אומרות, בעיקר באפריקה, בנות קודם כל להתחתן. ובנות שהצטרפו במילא לבעלים שלהם. מרי גרייס הייתה נחושה בדעתה לספק לבנות האלה הזדמנות להשכלה, להפוך את מהלך החיים שלהם, לשנות את מהלך הקהילה ואת המדינה כולה. אז מה היא עשתה מרי גרייס? היא מכרה למעלה, תקשיבו טוב, מ-14,000 אביזרי שיער. 14,000. ומימנה ככה. את חינוך הבנות בקניה, באוגנדה, בפרוגוואי ובהאיטי. תחשבו שהמשימה הזאת הייתה לא רק לספק לנערות את השכלה, אלא לפתח גם תוכנית הדרכה עסקית לילדות שאחר כך יהפכו להיות סוכנות, סוכנות שינוי חיובי בתוך הקהילה. בעצם ללמד אותן איך לעשות וליצור את כל הסרטים המיוחדים האלה, כדי שאחר כך יוכלו למכור בעצמן. ללא תמיכה של מרי גרייס, הבנות האלה, לא יכלו ללמוד בבית הספר. איזו נערה אדירה. אני רוצה לעבור לסוריה. סוריה קרובה אלינו. אני רוצה לעבור לילדה שאולי אתם מכירים את הסיפור שלה מאינסטגרם, ואולי לא, והנה ההזדמנות להכיר. לילדה קוראים בנה אל-אבד. זו ילדה סורית בת שבע, שגרה באזור השליטה של המורדים בחלב. כן, היו לה הרבה מאוד עוקבים באינסטגרם שהיום חרדים מאוד לגורלה ולא יודעים מה קורה כי איפשהו נעלמה, אבל בעצם אותה ילדה החליטה שהיא חייבת לדווח לעולם מה קורה. בואו נראה את הסיפור שלה. My name is Bana Al-Abed. I am 8 years old. זוכרים למשל את בנה, הילדה הסורית שהחלה לצייץ בטוויטר? הציוצים שלה הפכו ויראליים וגרמו לעולם סוף סוף לפקוח עיניים, ואולי לפתוח גם קצת את הלב. I thought if I could tell people what was happening, I could help the other scared children. תראו, אני רוצה להגיד דבר אחד לפני שממשיכים. לא כל הסיפורים מאוד מאוד שמחים. יש כאן בני נוער וילדים מאוד מאוד אמיצים. אנחנו מקווים שלכולם יהיה שלום וכולם יחיו וימשיכו להשפיע בעולם. נכון, לפעמים האומץ גובה מחירים, אבל זה לא אומר שאי אפשר להשפיע. והיום אנחנו נמצאים במדינה כזאת שיכולה לתת לנו את כל הגב כדי לעשות דברים טובים. אני רוצה לשתף אתכם
אולי אחת הבעיות הגדולות של העולם כולו אחרי הקורונה. אחת הבעיות הגדולות של העולם כולו הוא סיפור הפליטים, המאגרים. אם דיברנו על בנה שגם היא מחפשת את דרכה בעולם ואיף שלא יודע היום איפה היא נמצאת, אני רוצה להראות לכם מה נעשה בקוסטה ריקה. יש שם אוניברסיטה שנקראת The University of Peace, ושם בעזרת דוקטור גל הרמת, תודה לך גל, אם את שומעת או רואה במקרה את השידור, היא יצרה עם אנשים סיפור, סיפור בדמויות, סיפור על אחמד, על אדם אחד, שבעצם עובר ממדינה למדינה למדינה, ומחפש מקום להיות. כל מה שנדרש זה רק סיפור אחד, כדי שיבהיר מצוין את הרעיון. בואו נראה ביחד סיפור מדהים. הסיפור נקרא The Boy in the Boat. רק רגע, סליחה. The Boy in the Boat. Special thanks to Dr. Gal Harmat for her encouragement and inspiration. This book is dedicated to all the refugee children of the world. There is war, Ahmed is sad. He had to say goodbye to his mommy and dad. In his boat and all alone, he leaves to find a new home. Ahmed is worried, will he be okay? But his mommy had told him, where there is a will, there is a way. And there he goes. He rows and rows and rows and rows over the waves of the sea, wondering where his new home will be. Hello, boy, do you want to play? Yes, says Ahmed, and can I please stay? Oh, I wish you could stay here, at least for the night, but my state gave you money, so you'll be all right. And there he goes. He rows and rows and rows and rows over the waves of the sea, wondering where his new home will be. Hello, boy, do you want to play? Yes, says Ahmed, and can I please stay? You are welcome to stay, but you have no future here. You should really look further. Trust me, my dear. And there he goes. He rows and rows and rows and rows over the waves of the sea, wondering where his new home will be. Hello, boy, do you want to play? Yes, says Ahmed, and can I please stay? That would be fun, and I like you very much, but the TV has told me that you will hurt the Dutch. And there he goes. He rows and rows and rows and rows over the waves of the sea, wondering where his new home will be. Hello, boy, do you want to play? Yes, says Ahmed, and can I please stay? We're trying our best, that's all we can do, but without help of others, we cannot help you. And there he goes. He rows and rows and rows and rows over the waves of the sea, wondering where his new home will be. Hello, boy, do you want to play? Yes, says Ahmed, and can I please stay? We want you to stay, you seem very cool, but we can only help children that went to school. And there he goes. He rows and rows and rows and rows over the waves of the sea, wondering where his new home will be. Hello, boy. Do you want to play? Yes, says Ahmed. And can I please stay? I would love to be buddies, and my name is Bob, but my mom is afraid that you'll take her job. And there he goes. He rows and rows and rows and rows over the waves of the sea, wondering where his new home will be. Hello, boy, do you want to play? Yes, says Ahmed, and can I please stay? Oh, I wish I can help, the other child said, but you don't fit in here, I heard from my dad. And there he goes. He rows and rows and rows and rows over the waves of the sea, wondering where his new home will be. Hello, boy, do you want to play? Yes, says Ahmed, and can I please stay? I really want to help you and find you a new place, but you don't belong here if you're not of our race. And there he goes. He rows and rows and rows and rows. But why does he still row? He has nowhere to go. Isn't this wrong? This doesn't feel right. Ahmed is all by himself tonight. The moon calls the children, come closer to me. From here you can see what I always see. And this is the story of how all children saw that the world may be crazy, but belongs to us all. Now let's go back and help the grown-ups see that every child was born equal and free.
הסיפור של אחמד בעולם, אם תוכלו להפיץ את הסיפורון הזה, את הסיפור הזה, ולהפיץ אותו לכל מקום, גם אם אתם לא יוצרים שינוי, אתם יכולים ליצור שינוי בעזרת זה שתשלחו את הסרטון הקטן על אחמד לכל מקום, כדי שאנשים יראו איך אפשר בעצם אולי ליצור תודעה בשלב הראשון. זוכרים? ידיעה, בטן, ידיעה. אז יש עוד, בת 14. בת 14 הכילה 275 איש. רק כי גידלה בגינה כרוב. היא רצתה להאכיל. אנשים כל כך רבים, תחשבו על זה. אז היא הרגישה שהיא רוצה לתרום עוד, כי בהצלחה מביאה עוד הצלחה, ואז היא הקימה בעזרת ילדים נוספים רשת של גינות ירק, מהם מכינים אוכל בחינם לקהילה. אני רוצה להכיר לכם עוד מיוחד במינה, זיכרונה לברכה. קוראים לה אלכס סקוט. היא אמרה, כשהחיים נותנים לך לימונים, תעשה מהם לימונדה. אלכס סקוט המצא את המשפט הזה מאוד, וקרן הלימונדה של אלכס היא בעצם התחילה כדוכן לימונדה שהקימה שוב במאמץ לגייס כספים למאבק במחלת הסרטן, שהיא בעצמה חלתה. בעזרתו של אחיה הצליחה לגייס $2,000. אלכס הלכה לעולמה כשהייתה בת 8, אבל עד אז היא הצליחה לגייס יותר ממיליון דולר לטובת מחקר רפואי. יהי זכרה ברוך. עוד אדם מיוחד במינו, קרג קילבורגר. הוא הקים את Free the Children. הוא היה רק בן 12 כשהחיים שלו השתנו, כשבעצם כל מה שהוא עשה, זה הוא ראה סרטון אחד שהשפיע עליו מאוד מאוד. זה היה רחוק ממנו, איפשהו ממקום אחר, ותכף אני אראה לכם את הסרטון. אבל הוא, הסרטון הזה כל כך השפיע שהוא החליט לעשות מעשי. הסיפור, הסיפור על איגבל מסי שתכף נדבר עליו, שבעצם הוא עסק בתנאי העבדות, ויצר שיח ער בדבר הגנה על זכויותיהם של הילדים. סיפורו של איגבל מסי נגע כל כך לליבו של קילבורגר, והוא החליט לארגן עם בני כיתתו, הם יצאו למשימה משותפת, לארגן על זכויות הילדים, להילחם בהעסקה שלהם, וככה נולד הארגון שחררו את הילדים. אני רוצה להראות לכם לרגע אחד, שוב מאותם ילדים אמיצים, שהסוף שלהם היה סוף קצת פחות אופטימי, אבל חשוב לי להראות לכם כדי שכולכם תבינו על מה הייתה ההשראה הזאת של אותו אדם בשם קילבורגר. בבקשה. איגבל מסי, זכרונו לברכה. Watch the sunrise, say your goodbyes, off we go. Some conversation, no contemplation, hit the road. Hop over, kids, jump out of my seat. That's it for Iqbal Masi. אני רוצה לעבור הלאה. אני רוצה לעבור לעוד ילדה בת 5. בת 5, אין גיל השינוי. לילדה, שהייתה אז ילדה, קוראים הנה טיילור. הנה טיילור הייתה רק בת 5, כשהבחינה באדם מלקט מתוך פחי זבל מזון.
מחזה שגרם לה להחליט שהיא צריכה לעשות משהו. בגיל 8 יסדה הנה טיילור עמותה שמסייעת לדיירי רחוב, להשיב לעצמם את הכבוד להיות מי שהם, וגם קורת גג. למעלה משני דולר גויסו על ידי ארגון שלה, שהיא הקימה, לטובת פרויקטים בקנדה, כדי לספק מזון וביטחון לדיירי רחוב. היום טיילור היא נערה מתבגרת, היא מקדישה את זמנה להרצאות ואירועים, והכל למען דיירי הרחוב. והנה הסיפור, שוב סיפור אבל מכיוון אחר. אני רוצה להפגיש אתכם עם זוג הורים אמיץ במיוחד. זוג הורים שעד היום עושה למען כל נער ונערה בודדים בעולם. גם אתם יכולים להצטרף. אם תקישו Stand for the Silent בפייסבוק, תראו שם את האתר של אותם זוג הורים. אז בעצם האתר הזה הוקם, אותם זוג הורים וגם בית הספר שהשתתף, הוקם בשנת 2010, אחרי שקירק ולורה סמולי בעצם איבדו את הבן שלהם. הבן שלהם, טי פילד סמולי, זכרונו לברכה. בכיל 11 התאבד הבן שלהם, טי פילד סמולי. הוא בעצם הושעה מבית הספר בעקבות אימות מול בריון, שהציק לו בבית הספר יותר משנתיים. אנחנו מכירים את זה מחוזותינו. ההצקות הבלתי פוסקות, בלתי פוסקות. הבולינג הזה שאנחנו מכירים אותם במחוזותינו, ואיך אפשר להפסיק אותם. אז הנה מקרה עצוב אחד, אבל הם החליטו שהם רוצים, הזוג הזה, ההורים, רוצים לקחת את הלימון ולהפוך אותו לימונדה. והם החליטו שחייבת להיות, חייב להיות פלטפורמה לבני נוער שרוצים שמישהו יקשיב להם. אז בעצם הם משתפים את סיפורם בכל מקום. הם, הטרגדיה הזאת, הם מבקשים שהיא לא תחזור על עצמה בשום מקום. במשפחות אחרות, והמשימה שלהם היא להמשיך ולשנות את חייהם של ילדים ולהביא למודעות שבעצם הבריונות הזאת לא מביאה לשום מקום. ותראו את הצמיד למעלה, הם מייצרים כל הזמן צמידים שנקראים I am somebody. והנה הלב, והנה מה שיצרו שם בתוך בית הספר ששם זה קרה. סרטון קצר מוקד להשראה. Why you look so sad? Tears are in your eyes. Come on and come to me now. Don't be ashamed to cry. Let me see you through. 'Cause I've seen the dark side too. When the night falls on you, you don't. אני מבקשת מכם, Thank you.
אני רוצה להמשיך. מה המכנה המשותף של כל הסרטים שראינו עד עכשיו? שמעבר לזולטלנות ולאקטיביות, האקטיביסטיות שראינו פה, מה יצליח? מה חשוב שיקרה מעכשיו, אחרי שראינו באמת הסתובבנו סביב העולם? אז קודם כל שנעבור באמת למקום של שותפות. נכליל. פחות נגיד, רק נכיל גם חשוב, לחבק. ובואו נראה את כולנו באותה סירה. שנעבור מארגונים למען לארגונים של, בואו נהיה ארגון יחד, נראה מי שותף לנו. שנהיה לא רק ממחקר הודות, אלא ממחקר שיתופי. אתם תהיו עליי, אתם, אנחנו עליכם. אתם ואנחנו בנהיה ביחד כמקום שנזהה זה את החוזקות של זה, ואולי נהיה באיזשהו מקום עולם טוב יותר. נעבור למודל חברתי, זה בעזרתכם, ונפתח שפה שמאפשרת תקשורת ובחירה. אז אני רוצה שתבדקו את עצמכם. בואו תראו עבורכם, ובאמת בסיפור שאתם מספרים לעצמכם, מה האחר, האדם האחר, שאתם לא מכירים אותו, הוא עבורכם. האם האחר הוא גיוס אנרגיות, ואני מזכירה לכם סיפור שאתם מספרים לעצמכם, והתשובה היא רק לעצמכם, להעביר את האחר לצד שלכם, ובעצם שהוא ירגיש שהוא בדיוק כמוכם, ככה שלא יאיים עליכם או על הזהות שלכם, כלומר, שלא יהיה בזהות שלו. האם האחר עבורכם היא שלוחה? השלוחה זו בעצם המקום של להסתכל על האחר הוא מתפקד כעוד דבר שיכול להיות קרוב אליי, ותערוך את זה בבקשה. האם האחר הוא שלוחה של העולם של אני? תערוך את זה בבקשה. האם האחר הוא התעלמות או הימנעות? לא רוצה לראות, לא רוצה לשמוע, עזבו אותי, וזהו. וגם האחר יכול להיות דיאלוג, פשוט דיאלוג. משהו שאני אדע על האדם שממולי, והאדם שממולי ידע עליי. אז איפה אתם בתוך הסיפור, ואיפה אנחנו יכולים היום להסתכל אולי על העולם בצורה יותר דיאלוגית, מכבדת, מחבקת. משותפת לכולנו, כי הסיפור הוא סיפור עולמי. אז לקראת סיום, מה דעתכם יזמה אותה נערה, משימה קטנה, בתמונה הבאה? נערה מפורסמת מאוד, שיצרה משהו ששוב הדהד מאוד מאוד. מה לדעתכם? שוב רמז בתמונה. תסתכלו על הצבע, צבע אור, תסתכלו על הנחישות שלה, תסתכלו על, אפילו על מי פרסם אותה. על The Guardian, ומשם לכו למשימה, ואולי תמצאו יחד, קצת במאמץ ועזרה עם גוגל, מה אותה נערה באמת יצרה שינוי ועשתה למען המוני אנשים. אז בואו ביחד, נקים חברה ברת קיימה. אנחנו מדברים על קיימות היום, וזה לא רק קיימות סביבתית של איכות הסביבה, אלא קיימות חברתית, כזאת שתשפיע לא רק עכשיו בימי קורונה, כזאת שתשפיע לעוד הרבה מאוד שנים, על ההקשרים החברתיים שלנו, על הקשרים החברתיים, על הקהילה התומכת ביחד, למען החברה היום ולמען הדורות הבאים. אנחנו בעצם אולי הופכים את הפירמידה, ואתם אלה שמשפיעים. זוכרים? אתם מנהיגי המחר. כך אולי נהיה בדרך לעולם טוב יותר, שכרגע העולם עוצר, ואולי יהיה חברה טובה יותר. אז מה יהיה לנו היום? הרגשנו את הבטן, צריך להתחיל משם, אילוצים מגבירים יצירתיות, לדעת, לדעת, לדעת. להתיידד עם הרגשות, הכל בסדר. כל רגש לגיטימי. לפעול, לעשות משהו. להרגיש שאנחנו אופטימיים ועושים משהו למען החברה כולה. לרצות לעשות משהו גדול שישאר לשנים. אתם מוזמנים לשתף ברעיונות, לחשוב. כל דבר שיעלה בדעתכם, ואולי אתם תהיו אלה שנראה אותם אחר כך במקומות, על במות, על במות, מספרים את הסיפור ויוצרים שינוי ועולם טוב יותר. בהצלחה.